בנקודה אסטרטגית, בין אם הארשק אמר, תראו לי מדינה שיש בה, שיש בה גזרת לחימה ברוחב של כביש של 6 מטר, לא 6 נתיבים, של 6 מטר. והוא צדק. תיקחו ילד בכיתה A, תעלו אותו להנה, ותגידו לו מספיק 4 משפטים. תגידו לו שתל אביב נמצאת בכיוון הזה, ירושלים בכיוון ההוא, למטה עוברות השיירות של היהודים, שיירות ההספקה לירושלים, וכאן הערבים ששולטים באש על הכביש, והוא לא צריך לעבור קורס פיקוד ומטה, ולא לעבור אפילו קורס מקים, בשביל להבין, הוא מבין בתוך אותה שנייה, מה היה המצב ב-48? אנחנו עוברים בכביש הזה מאות פעמים, אולי אלפי פעמים חלקנו, וזה פשוט מדהים. עכשיו, שיטת הפאזה, אנחנו נמצאים פה מול בית מחסיר. שיטת הפאזה היא כמעט גמרה לנו את המדינה, היה עומד ערבי כאן, פה, ממש מעל הכביש, הוא היה מזהה שמתקרבת שיירה, הוא היה מאותת לאיזה מישהו אחר שנמצא בקטע יותר גבוה, ואחריו כמה מאות מטרים עוד הלאה, עד שזה מגיע לכפר, ומיד היו יוצאים ערבים במאותיהם, או בעשרותיהם, עם נשקים, בדרך כלל זה הנשק האישי שלהם, נשק שהם רכשו אותו, כמה כדורים, ומגיעים בריצה להנה. עכשיו, הכפר הוא לא נמצא מעל, ממש מעל הכביש. הכפר נמצא במרחק של 10-15 דקות נגיד, של ריצה להנה. אבל זה היה מספיק, כי השיירה נסעה לאט. שמענו כבר ש... המשוריינים נסעו בקצב של 10 עד 15 קילומטר לשעה. הייתה פה את השיירה הגדולה של 8 קילומטר, אורכה. לא צריך להיות בוגר קורס צלפים בשביל פשוט לראות ולפגוע. וכאן, אם אנחנו נחזור על ה... על השיירה שהייתה נדמה לי ב-20 לאפריל, שיירת הראל. אז זאת הייתה שיירה ענקית. היא הייתה, אם אני לא טועה, קרוב ל-300 כלי רכב. מעל 1,000 טון אספקה. באורך 8 קילומטר. שנוסעת לאט לאט משער הגיא בואכה ירושלים. ובחלק הקדמי של השיירה ישב בן גוריון. ובחלק האחורי, או לאורך כל השיירה, ישבו אנשי הגדוד החמישי, שהיו אמורים להגיע לירושלים יחד עם השיירה הזאת, כי מבצע יבוסי היה מתוכנן להמשך. מבצע יבוסי בירושלים, של תפיסת יעדים אסטרטגיים בירושלים. אבל, ולכן כשהשיירה הותקפה, השליטה על האנשים הייתה מאוד קשה, כי הם היו מפוזרים לאורך כל השיירה, לאורך ה-8 קילומטרים. אז ראש השיירה עבר, נחלץ מיידית, בן גוריון לא קרה לו כלום, והוא הגיע לירושלים, ולאחר מכן חזר במטוס לתל אביב. כן. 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 ויצחק רבין, שקיבל את, שהזכרנו כבר, או לא הזכרנו, שב-15 או ב-16 לאפריל הוקמה החטיבה, ויצחק רבין הפך להיות מפקד החטיבה הראשון.
החטיבה הזאת הייתה אגב מורכבת מהגדוד הרביעי שנקרא גדוד הפורצים, שהמפקדה שלו הייתה בקירת ענבים ובמעלה החמישה, וגדוד שער הגיא שהיה מורכב מאנשי הגדוד החמישי, ולאחר מכן הוקם הגדוד השישי בפיקודו של זמיר, יצחק זמיר, שלימים היה ראש המוסד ב-73. ואז רבין מבין שנכנסנו לברוך, זאת אומרת השערה נתקעה וחלק מהכלים פונצ'רו מהפגיעה של הכדורים, והיו כמה כאלה שעל הג'אנטים הגיעו, הצליחו להיחלץ ולהגיע לקריית ענבים, שזה קצת מעל זה. ויצחק רבין לקח ג'יפ והצליח להגיע לקריית ענבים, והוא נתן פקודה לכוחות של הגדוד הרביעי לחלץ את השיירה. אז חלק מהגדוד ירד במשוריינים בכביש שיורד למטה, וחלק הלך על הגבעות של על הרכסים של דרך המשלטים בצד השני. וידוע הסיפור, אני אשמיע לכם אותו, ידוע הסיפור על סטוצקי, איך קוראים לו סטוצקי, יצחק סטוצקי מבלי, בכל אופן, סטוצקי שהיה מ"פ בגדוד 5, בגדוד החמישי, ולפני הקרב הזה, יצחק רבין היה לו מעיל, היה לו מעיל רוח שהיה גדול עליו, אז הוא החליט להתחלף איתו עם יצחק עם סטוצקי, אז הוא נתן לו את המעיל שלו, וסטוצקי נתן את המעיל של את המעיל יצחק רבין שהיה קצת יותר קטן, וככה זיהו אותו, ככה יצחק רבין זיהה את סטוצקי, את החלל הזה. מקווה שיש פה קליטה. כל כך הרבה אנטנות. עכשיו, זה למעשה הספד לסטוצקי, שרבין נושא בקירת ענבים, כי הוא קבור בקירת ענבים. יעקב סטוצקי היה חייל במלחמת העצמאות, אחד משלשת האלפים הישראלי. בקריית חיים והוא בבית הספר הימי, הוא היה מפקד פלוגה.
בדרגת פולמח. הוא היה בן יחיד להוריו. גם היום, 47 שנים אחרי, אני זוכר אותו בבהירות. אני זוכר את מבט עיניו, את מראהו, ואת הבת מדרש שהיה גדול מידותיו, והבת מדרש שלו ממש ב-20 באפריל 1948, ערב פסח. אוקיי, אנחנו ממשיכים בדרכנו. מה? כן, נכון, נכון. זה היה ב-84 נדמה לי. לא, 94. 94. כן. קטנה על הנוף שנמצא, על הנוף שלפנינו. אז קודם כל העיר הזאת שמצד ימין, זאת העיר מודיעין. מודיעין וקצת ימינה ממנה ולמטה טיפה זאת רעות, רעות, ויותר, לא כך רואים, אבל ימינה יותר זה כיוון מכבים. מכבים ומולה נמצא כפר בצירה וכולי, וקו ההפרדה למעשה, או גדר ההפרדה עוברת בין מכבים לבין בצירה. פה למטה אנחנו רואים את כביש מספר 1. מה? מספר 1. כביש... מה? זה לא כביש 38, זה כביש מספר 1. לא רואים אותו. לא רואים אותו, 38 לא רואים אותו. רואים את הלוחים. זה כבר חרב. לא? הלוחים האלה. כן, כן. עכשיו תסתכלו כאן, פה. ממול, זה מסילת ציון, המושב הזה כאן למטה זה מסילת ציון, וכביש 38 הוא עובר מתחת, כאן לא בהמשך של, כי הכביש, כביש מספר 1 הוא עושה סטייה להנה, וממשיך לכאן, ויש את כביש 38 שהוא מסתעף לכאן ועובר בינינו לבין מסילת ציון. באחד הרכסים, ברכס
רחוק מאיתנו, בקצה, אם אני לא טועה, שם נמצא תל גזר. תקנו אותי אם אני טועה. קשה לראות אותו, אבל הוא נמצא כאן. כן. כן. כרמי יוסף ממול? איפה כרמי יוסף? אוקיי. אז מעבר לכרמי יוסף. אוקיי. לא, ימין את מי כרמי יוסף. אוקיי, בסדר. עכשיו, פה מולנו, זאת העיר לוד, ובהמשך, ממש באופק, מתחת לערפל, זאת העיר תל אביב. ימינה, כן, ימינה, שמה. איפה שהמגדל הגבוה? איפה שהמגדלים הגדולים, בקצה, בקצה. אבל כן, שמה זה תל אביב. זה תל אביב. המגדלים האלה, במקומת פה, כבר אין? רמלה, רמלה. זה הרמלה. כן. זה הגוש של רמלה, לא? לא, רחוב זה שמאל, אחרי כרמי יוסף. עכשיו, כאן, אם אתם הולכים לאורך כביש מספר 1, אז פחות או יותר, איפה שהכביש מתחיל להסתתר מאחורי הרכס שנמצא מצד שמאל, אז ברכס מצד ימין היה פחות או יותר הכפר דיר איוב. וההיתקלות שהייתה במבצע מכבי, אז ההיתקלות הייתה בפעם הראשונה של שיירת הראל, היא הייתה פחות או יותר מתחת לרכס הזה, על הכביש מתחת לרכס הזה. לטרון למעשה נמצאת מעבר לרכס שנמצא פה ממולנו. רואים איפה שהגבעות נגמרות? כן. הגבעה שקרובה אלינו, מצפה שם. כן, כן. הגבעה רחוקה יותר, ואיפה? כן, כן. יש שם מבנים. נכון, נכון. אם תסתכלו טוב, אתם תוכלו אפילו לראות את אחד המגדלים של המבצר טיגארט של המשטרה. אוקיי, במשלט 21, גם משלט 21 נתפס במסגרת מבצע מכבי, והוא חטף פה אש איומה, מהתותחים של, כנראה של קאוגדי. או זה היה משם? הוא לא היה מפה? לא, כל הרכס הזה, כל ה... כן. צד ימין של הכביש. מלטרון? כן. לא הגבעה הראשונה, אבל הרכס הזה זה רכס תותחים. מה זה? רגע, אבל... אוקיי, אבל זה היה... מהתותחים של קאוגג'י זה היה? הליגיון הירדני? לא, הליגיון הירדני בוודאות לא היה. כי הליגיון הירדני ב-18 רק הגיע להנה. ב-18 הוא תפס את לטרון. ואנחנו... הוא לא ידע שלטרון כן, פנוי. נכון. והמבצע הזה היה בעשירי. הקרב האחרון, שהיה בעשירי לאפריל, לעשירי למאי, אז הוא לא... למעשה הליגיון הירדני עדיין לא היה פה. טוב, לא משנה, מכאן או מכאן, הם חטפו כאן הפגזה. במשלט 16 ניסו לראות לכיוון הירי, וזה מה שיש לי לספר לכם על המשלט הזה. שומרים משלט. כן. מה זה היה מורכב? אין, משלט זה היה, זה הייתה למעשה גבעה. לא, לא, מה פתאום. סתם שוכבים על האדמה? נכון. משלט זה... כן, זה היה נון צדיק במפה. זה הייתה בדרך כלל גבעה ניסית מעל הנוף שלה. ו... שוכבים פה יומיים אוכלים. כן, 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 בדיוק, בדיוק. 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 אני לא רואה תעלות. תראה, תנסה לחפור פה תעלה, זה קשה מאוד. אתה לא תצליח לחפור פה הרבה. עצים היו טובים בתגוננות. כללים אפרון. אוקיי, אנחנו מתחילים עכשיו את הירידה לכיוון האנדרטת מחל. שימו לב, הירידה היא יחסית פה, היא ירידה די תלולה. אני מבקש שתשימו לב איפה אתם הולכים, לא לעשות שטויות, ללכת בצורה רגועה, ואני לא רוצה שיהיה פציעות כאן, ונגיע למטה בשלום. על מצפה הראל, תראו אם אותו טוב, לאן אנחנו צריכים להגיע בטח.
לא, לא, אנחנו מגיעים, אנחנו מגיעים ל... אנחנו מגיעים ל... כן. אנחנו מגיעים ל... פחות או יותר מתחת לקהילת, למסילת ציון. בסדר? אוקיי. סיור אחר הלך מ... עד אותה תקופה זאת הייתה השריפה הגדולה ביותר שהייתה אי פעם בישראל. אחר כך הקרמל כבר היה יותר גדול, ולמעשה נשרפו פה כל העצים. ושימו לב, אתם רואים פה שיקום יפה מאוד של הנוף. זהו. הבת של נבון. מה? ביום של החתונה של הבת של נבון. כן? של יצחק? לא, אחות של נעמה. כן, נעמה. דני.